למרות שגם בזה אתה יכול להטיל ספק, אולי אני מדמיין. אבל נגיד שזו עובדה, אבל כשאתה מדבר מהממורי שלך, מהזיכרון, אל תגיד כתבת ש. כי אתה לא מכיר לי מה כתוב, אתה לא מדבר על עובדה. אתה אומר, אני זוכר שכתבת. או זכור לי שקראתי, אה? גם הבנתי במה שקראתי. כן, נכון, כי זה כבר פירוש עכשיו, אנחנו עכשיו בשלב הפירושים. מה ששמתי לב, נו? זה שטנצה. עכשיו, השטנצה הזאת, שאתה מסתכל עליה ברגושים, האמת היחסית הזאת, אתה מתבונן עליה, דרך הסוג של תבנית מסוימת שלי, של כמה היבטים, שברגע שאתה מתרגל להסתכל עליה ביומיום, אתה נכנס לשאלות הפנימיות, ואתה מתבונן מאותה שטנצה על אותו פנימיות, ואז יותר... יותר חזק העסק. מה שהוא אומר זה שאם תצליח לעבור את המשוכה הזאת של במקום... אני אסביר לך מה הוא אומר, זה מה שאני מסביר עכשיו. הוא אומר שיש תהליך חשיבה, שאם באותו תהליך חשיבה אתה יכול להגיע לסוף הדרך, באמצעות אותו מנגנון. הצמדות ב-100% לאמת המוחלטת. זה הסיפור של ה-100%. אתה רצית שאני אסביר לך מה זה אומר 100%. נכון? אז הנה, עכשיו אנחנו מדברים על ה-100%. עכשיו, עכשיו איך מגיעים ל-100%? זאת אומרת, שהוא מחדש, זה שאתה יכול באמצעות אותו סיסטמה להגיע ל-100%. זאת אומרת, זה לא נגיד, את ה-50% הראשונים אתה עושה בדרך מסוימת, ואחר כך עוד 20% בדרך אחרת, ועוד 30% לא. את אותו 100% מהצד הראשון עד הצד האחרון, באמצעות אותו לוגיקה, באמצעות אותה דרך. שמה הדרך? לדייק, לשאוף לדיוק מוחלט. הדרך לשאוף לדיוק מוחלט, של רמת 100% יביא אותך לרמת 100% בכל דבר. עכשיו, מה זה אומר פרקטי? זאת אומרת, נגיד שאתה מדבר, אל תגיד, כתבת, תגיד, אני כרגע זוכר שכתבת, או אני זוכר שקראתי. תמיד תשים לב, רגע, האם שאני אומר כתבת, האם הוא באמת כתב את זה? האם זה מוחלט? מה יותר אמיתי? כתבת ש... או אני זוכר שקראתי ש... מה יותר קרוב להם? מה יש פחות אפשרות שהוא טעות? אבל אני יכול לעשות את זה גם איך? אולי תעשה טובה למה ששאלתי. אני זוכר. מה אני שאלתי? שאלת... תראה, אתה לא שואל שאלות, אז אני עכשיו שואל. זה, אולי תשובות אתה יכול לתת. זה, עכשיו שני משפטים. אחד אומר, כתבת ש, אחד אומר, אני זוכר שקראתי ש. אני זוכר שקראתי ש. מה יותר מדויק לדעתך? מה יותר אותנטי, מה שנקרא? אתה נתן לי רק שתי אפשרויות, שאתה נתן בבית. נכון. לא, מתוך שתי אלה, מתוך שתי אלה. השנייה, אני זוכר שקראתי ש... יפה. אז אתה יודע מה זה אומר? שהראשונה בטוח פסולה. לא נכון. עכשיו תמצא לי יותר למה לא נכון. רגע, יכול להיות שיש עוד 30 אפשרויות. אבל בטוח שהאפשרות של כתבת היא בטוח לא טובה, כי אנחנו יודעים לפחות אפשרות אחת יותר טובה. אבל אני יכול להגיד... רגע, אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי מה אמרת. מה אמרתי? אמרת שהאפשרות הראשונה היא לא נכונה, אני יכול להגיד... אני לא אמרתי שהיא לא נכונה. טובה, אתה לא מדייק. אמרתי שהיא לא נכונה. אמרתי שהיא לא טובה. זאת אומרת, בהנחה שאתה רוצה, לא אמרתי שהיא לא נכונה, אולי כן נכונה, אולי באמת כתב. אמרתי שאם אתה רוצה לשאוף לדיוק, אז במקום להגיד, כתבת, תגיד, אני זוכר שקראתי, אבל אז אמרתי שגם אם יש עוד אפשרויות, עדיין להגיד, כתבת, זה בטוח לא אפשרות טובה. לא שזה לא נכון, אולי באמת הוא כתב, אבל זה לא אפשרות טובה, כי בטוח שיש לפחות אפשרות אחת יותר טובה ממנה. יכול להיות שיש אפשרויות לדייק עוד יותר. כן. נגיד לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך לעשות משהו ואתה חושב שאין פתרון, אל תגיד אין פתרון, תגיד אני לא יודע מה הפתרון. כן, לדוגמה. אוקיי, אני עשיתי את זה עליהם בדרך שבא... או במקום להגיד אני לא יכול להתרכז, תגיד אני לא יודע איך אני יכול להתרכז. לדוגמה. כן. נגיד שאתה מרגיש, נגיד שאתה לא מצליח נגיד להתרכז בהרצאה, נגיד, אז במקום להגיד אני לא יכול להתרכז בהרצאה, תגיד אני... לא יודע איך להתרכז בהרצאה, אל תגיד אני לא יכול, אני לא יודע איך. כי אם אתה אומר אני לא יכול, אין לך תקנה. אתה לנצח תישאר בגיהנום. למרות שהמזל הרע הוא שהוא חושב שהוא כן יכול, כי הוא בטוח שהוא לא יכול, גם לא הייתה בעיה. יפה. אז תגיד את האמת, תגיד אני לא יודע איך אני יכול. תגיד אולי אני יכול, אבל לא יודע איך. כן. עכשיו, מה למה זה יפה? נו? כי זה איך שאני מרגיש את זה, פחות ולא נכון, שזה להתבונן בצורה מצד מהותה. כאילו אתה מתחיל להתבונן מכמה כיוונים, ואתה כאילו מתחיל לקחת, להסתכל על משהו, להתרגל לקחת צעד אחורה. מה הוא? מה מסתתר מאחורי הלבוש? וכאילו לבוש, כתבת ש, זה לבוש... להגיד כתבת ש, זה לבוש של קראתי ש. יש לבוש... אני לא עשיתי את זה, אני לא עשיתי את זה, אני עשיתי...
משהו שיותר דומה לביירון גטי. עשית משהו שיותר דומה לביירון גטי? כאילו, כשהייתי... משהו שאתה חושב שהוא דומה לביירון גטי. משהו שאתה חושב שהוא דומה למשהו שאתה קורא לו ביירון גטי. כן, נכון. אתה מבין? כן. מה אתה מבין? אני מבין שאני צריך לדייק את זה. באמת, תדייק. אמרתי שאם אתה רוצה להגיע למוחלט, תתחיל לדייק. ואז אני אעשה לך סדר בראש. שאז אתה תגיד אני, אתה תראה, כלום, יש, אין, אני, זיכרון, קראתי, כתבת, אמרנו, יהיה לך מסודר בדיוק, כאילו מהכלום עד לפה. יהיה לך את כל המסלול. אבל שזה, אבל אתה צריך עכשיו לעשות את התהליך אחורה. אתה עכשיו הולך לעשות תהליך לכלום. איך אתה מגיע לכלום? על ידי דיוק. רגע, זה הוא כתב, או שאני עכשיו זוכר שקראתי שהוא כתב? מצד שני זה לא משנה בכלל. מה? זה לא משנה מצד שני. באמת? הגיע כבר, לא משנה. לא יודע, אני רק אומר, תתחיל לשים לב. אז רגע, מי אמר שאני זוכר? אני זוכר? אולי אני לא זוכר. אולי אני חושב שאני זוכר. אולי זה קרה, אולי זה לא קרה. נגיד, במקום קראתי ש... יש קראתי שכתבת, ויש אני זוכר שקראתי שכתבת, זה שניים שונים. קראתי, עובדה קראתי. איך אתה יודע שקראת? אולי לא קראת, רק נדמה לך שקראת. אני זוכר שקראתי. תבין לדוגמה. כן. זה כבר להטיל ספק גם בזיכרון עצמו, כי אתה כאילו מסתייג מהזיכרון כבר. כן, אתה צודק. אני חושב שאתה צודק, אולי אתה צודק. גם אתה צודק. גם אתה צודק. מה שאתה רוצה. אוקיי, אז מה אתה אומר? אני אומר שאני... אני אומר, תיקח, אני אומר, תיקח, תיקח, תראה האח הגדול. אחרי התוכנית, שים מצלמת וידאו, צלם את עצמך, ותגיד מה ראית בתוכנית האח הגדול. אחרי שאתה שים את הוידאו הזה, או תכתוב, אם לך מצלמה, תכתוב. עושה סיכום מה היה בתוכנית. או אפילו סיכום של החדשות, של שעה שמונה. אחר כך תקרא את הסיכום, או תראה את הוידאו, ועכשיו תתחיל לראות רגע. באמת ככה? כל מילה מהפרגע, באמת, אולי לא, אולי כן, אולי כן, מה בדיוק? ואחר כך, אחר כך אפילו נגיד, נגיד שראית נגיד חדשות, נגיד שראית חדשות, ואחר כך, אוקיי, מה היה בחדשות? תתחיל לכתוב מה היה. עכשיו בוא נפיל את החדשות, בוא נראה מה כתבתי שהיה, ומה אמרו באמת שהיה. אמרו שהוא אמר, או אמרו שהוא שמע שהוא אמר? מה אמרו? מה בדיוק היה, ומה שמעתי שהיה, ומה פירשתי שהיה? ואז אתה תשים לב, איפה אתה מערבב פירושים, עם עובדות, עם הקשרים, ואתה הופך את זה להם, ואתה כבר יצרת עולם חדש, שהוא לא קיים בכלל. אתם מבינים את זה? מה את אומרת? אנחנו בוקים בזה, אנחנו חסר כל הזמן, בצורה הזאת. כן, כן, אבל אז מה שזה ייתן לך עוד יתרון, שאז שתשמע חדשות, לדוגמה, אתה גם תתרכז בדיוק מה אמרו. מה אמרו? אמרו ככה או אמרו ככה? אתה כבר תשים לב לדקויות. מה אמרו? שהוא שמע או שהוא חשב? או שהוא הבין? או שהוא הרגיש? באיזה מילה השתמשו? אז כל דבר אתה תקלוט, רגע, מה אמרו? מה בדיוק הוא אמר? איזה מילה הוא השתמש? איזה דבר? אבל כדי להגיע למצב... שכשאתה מדבר עם מישהו, אתה קולט בדיוק מה הוא אמר ומה הוא לא אמר, לפי המילים, איזה מילה הוא אמר קודם, איזה מילה הוא אמר בווליום יותר חזק. מה הוא אמר יותר חזק? את המילה הזאת או את המילה הזאת? רגע, איזה שתי משמעות שונות. אבל איך אתה קולט את זה? על ידי שאתה מתחיל לבדוק את עצמך. רגע, מה אני אמרתי? רגע, רגע, למה אני אומר ככה? רגע, זה ככה או ככה? מתחיל לדייק עם עצמך, אז אם מישהו מדבר לידך, אתה כבר קולט בדיוק. בדיוק אתה קולט סיפור בלי שהוא יספר לך אותו. אתה מבין? כי אתה קולט בדיוק את הדברים. כן. אז קיבלת תשובה לשאלה מה זה 100%? או האם באופן יחסי קיבלת תשובה לשאלה? באופן יחסי, כן. לא הסברנו מה זה 100%. הסברנו איך להגיע ל-100%. באופן יחסי, כן. יש לך שאלות על השאלה, על הסיפור של 100%? להבין מה זה 100%? אתה ענית לי באופן יחסי, זאת בשבילי. אתה רוצה לפתח את זה? את הנושא הזה. את הנושא הזה אתה נתת לי הרבה טיפים. אוקיי, עכשיו בוא נדבר. עכשיו התחלת להגיד שאתה עשית את זה בשיטה מסוימת. כן. מה הייתה השיטה? כל פעם ששאלו אותי כל מיני מחשבות,
על כל הדברים, הייתי שואל, רגע, האם זאת האמת? כמה אתה חצי עכשיו? אה? נו? חצי, מה שיותר אחרי. כשאמרת מה השיטה, ישר רציתי כאילו להגיד את השם, אבל אמרתי לעצמי רגע, אבל הוא לא שאל מה השם של השיטה. הוא שאל מה השיטה. נכון. לא, אז כאן כאילו, שאלת אף אחד רציתי... לא, כאילו, כן, שאלתי מה השיטה. לא, כאילו... מה הייתה השיטה? מה היו עושים שם? לא, כי לפעמים הייתה מה השיטה, זה יכול להיות, חשבתי שאני כאילו את השם של השיטה. אבל אמרתי, זה לא מה ששאלת. מה שעוד שמתי לב, שכשהוא התחיל לענות לי, הוא פתאום דיבר יותר לאט. הוא עוד התחיל לבדוק, רגע, מה אני אומר? אני אומר, כאילו, קודם, כאילו, בהסלה שדיברת, דיברת בקצת אחד. זה עשה לו כל כך הרבה ברקסי, זה הכי לא נראה. אבל עכשיו תבין, למה אמרתי לך שיכול להיות שאת הספר להיות אלוהים קראת אותו מהר מדי. אתה צריך לעשות קורס בקריאה איטית. איך לשים לב לכל מילה, מה אמרו? אמרו זה, כל מילה, כי אתה קורא מהר מדי. החדר שלנו, נגמר מסיבה. החדר שלנו, נגמר מסיבה. קודם כל אתה יכול לראות, אתה יכול לראות עליו, כאילו, מבולגן ומסודר. אחר החלקים מסודרים, חלקים לא מסודרים. בוא נגיד, הוא חושב שבאופן יחסי, החדר שלו מסודר. נכון? לא. לא? מה אתה חושב? תכף תראו שהוא יגיד את מה שאמרתם במילים אחרות. לא, סליחה, לא החדר שלך. אתה חושב שבאופן יחסי אתה בן אדם מסודר? מה אתה חושב? אני אומר פעמים שאני מסודר. לא, רגע, למה? כי הוא מנסה לצייר בן אדם שחושב בצורה מסודרת. כאילו, הוא מנסה לשדר שהוא מסודר, שהוא עובד באיזה סכמה. הוא לא מדבר מתוך מקום של אני לא יודע, אין לי סדר, אני מבולגן. הוא מדבר מתוך מקום של, תראה, יש לי שיטה, ואני עובד מסודר, ואני אפילו יש שיטה כזאת, יש שיטה כזאת. כאילו הוא משדר שהוא מסודר. אבל אני מעמיד פנים, אני יודע. בסדר, מה אתה משדר? בסדר. איך אומר האור, אני מרגיש לך. טוב, בוא נמשיך. אז לגבי סיפור ה-100%, אז מה הבעיה בשיטה הזאת? אז מה ההבדל בעצם? בין ה-100% לבין מה שאני... כן, לגבי השיטה, כשיטה, מה אתה חושב שההבדל? לא רואה הבדל, מה הוא יצא מהתחום של המצב היום, טיל עכשיו. אני נתתי לך, תקשיב, אני אסביר לך משהו. נגיד, השיטה של X אומרת, האם זאת האמת? נניח. וזה כללי מדי. לדוגמה, הוא קילל אותי. האם זאת האמת? כן, קילל אותי. אוקיי. אבל אני מעריך לא. אני כאילו מכניס לך את הרזולוציות. אומרת, האם הוא קילל אותי, או שאני שמעתי שהוא קילל אותי, או שאני פירשתי שהוא קילל אותי, או שאני הבנתי שהוא קילל אותי. איך אתה בדיוק, את הדקויות, או אני זוכר ש... כאילו בדיוק. עד כדי כך שיבוא יום, שכשתגיד את המילה אני, תדע למה אתה מתכוון. תבין שכשתגיד אני, תבין, רגע, אני או אני... אני. כלום בצורת אני. תבין, כשאתה אומר אני, אתה אומר, זה בטוח שזה קיים, זה אין פה ספק בכלל, זה אני, ברור, מה, אני, זה יהיה אני, ברור. לא, גם אפילו אני, אפילו המילה אני, גם היא צריך לבדוק מה עומד מאחורי הזה, לא ברור מאליו שזה אני. כן, אני עשיתי את זה הרבה, אני עדיין. אני עדיין עושה את זה הרבה. מה אתה עושה? אתה שואל את עצמך, כשאתה אומר את המילה אני, לפני ההמשך, זאת אומרת אני, אתה שואל את עצמך, האם זאת האמת על המילה אני? קודם כל, מה זה אני בכלל? לא יודע, אתה אומר אני, אני לא יודע. זה הזדהות, זה יכול להזדהות עם כל דבר במילה. לא נכון, אני זה הזדהות של מי? זה באמת שאלה קשה. שלך, אז אתה אומר, אני זה רק הזדהות. זה שאמרת שזה הזדהות, זה לא הוריד מהוודאות של האני. כי זה אני מזדהה עם. אבל אני זה בטוח. השאלה רק אם הזדהות או לא הזדהות. תראה, זה שאתה קיים זה בטוח לך. השאלה היא, אתה אומר, האם מי שאני חושב שאני זה באמת אני או לא באמת אני? בתחושה שלי יש איזושהי מודעות שקיימת. אז לפעמים אני מזדהה... שים לב מה אומר בתחושה שלי. כאילו זה שזה שלי זה ברור. אבל אתה יודע, זה בתחושה שלי. אולי התחושה לא נכונה, אבל שלי זה בטוח נכון. לא, אולי התחושה, אולי גם שלי לא נכון. יכול להיות שגם שלי לא נכון. לא, אמרת, מה אמרת? אתה אמרת, תראה, אני זה תחושה שלי, נכון? זאת אומרת, שלי זה הוודאי,
הספק הוא על התחושה. זאת אומרת, זה שזה שלי, זה כאילו שיש משהו, זה בטוח. עכשיו, רק זה תחושה, כאילו, גם כשהוא הטיל ספק בעני, הוא לא הטיל ספק בכל העני. הוא התכוון להגיד חלקים מהעני שלי, זה תחושה. איך הוא היה מתייחס לזה? איך הוא היה לבטא את הכל? לא, אני רק אומר, כשהוא מתאר את הדבר, הוא אומר, מה אמרת? אני זה תחושה ש... נגיד, אני זה הזדהות, אני זה תחושה זה. אבל נקודת הייחוס היא עדיין אתה. והיא ודאית, היא ללא ספק. נכון. אז איך מדברים עם... הטלת ספק בעני. נכון. אז קודם כל, תטיל ספק בדברים הפשוטים. במקום להגיד, היא, אין לה חברים, תגידי, אני חושבת שאין לה חברים. במקום להגיד, יש לה בעיה. עדיין אני אומרת אני. בסדר, חכי. חכי, קודם תטיל לי ספק בדבר קטן. קודם תטיל לי ספק, קודם כל תראי... אי אפשר לדבר את זה. אי אפשר לדבר את המקום שאתה מדבר עליו. אי אפשר. בוא נתחיל ככה. מה זה אי אפשר? תגידי, אני לא יודעת איך אפשר. מה את אומרת? אני לא יודעת איך אפשר לדייק. אני לא יודעת איך אפשר לדבר ולהטיל ספק בהכל, נגיד. את לא יודעת איך אפשר? אוקיי, בחלק את יודעת איך אפשר? בחלק כן. אז תעשי את החלק. אני רוצה, הייתי רוצה לדעת איך עושים את הכל. אני אגלה לך, עושים את החלק. ואז עושים את החלק, מגלים שיש עוד חלק, ואז מגלים שיש עוד חלק, עד שעושים את כל הפאזל. אפשר לדבר את זה? כן. כן. אפשר לדבר, להרגיש, לחיות, לשום, הכל, מה שאת רוצה עכשיו. לדבר את זה? כן, הדרך, הדרך זה באמצעות מה שאת כן יודעת שאפשר. שאת מוציאה את המילים מהפה. עכשיו, אל תגידי, הוא נמוך, תגידו, נראה נמוך. רוצה לדייק, תגידי הוא נראה לי נמוך. רוצה עוד יותר לדייק, תגידי כרגע הוא נראה לי נמוך. רוצה עוד יותר לדייק, אני חושבת שהוא נראה לי נמוך. כרגע אולי הוא נראה לי. טוב, כן, מה אתה אומר? אני אגיד משהו שאני חושב, שאני בא כשאני אומר... אבל רגע, אבל אם היא לוקחת כעובדה שהוא נמוך, אז איך היא יכולה להגיע, אני לא רואה אותו. כן, אז היא כבר מחשבת. אתה צריך להגיע לחוויה שמבחינתך לא יהיה הבדל אם יש או אין. מה זה אומר? תדמיין את כל החדר הזה מלא ב-X, תדמיין שהחדר הזה ריק מ-X. אתה צריך להגיע לחוויה שאם החדר הזה מלא במשהו או ריק לגמרי, אין לך הבדל בחוויה. באמת, מבחינתך אתה חוות אותו דבר. וגם מה שאמרתי עכשיו זה לא מספיק נכון. למה? אתה צריך להגיע למצב שאם החדר מלא במשהו, אתה ממש שמח, או עצוב, ואם אין, אתה חווה חוויה אחרת, ובו זמנית זה מרגיש לך כאילו שאין הבדל ביניהם. זאת אומרת, יש פה שתי, יש פה קודם כל ככה. נגיד שהחדר מלא בכסף, אתה מרגיש אחד. החדר, נגיד שנכנס הבית, אתה רואה את כל החדר. אני לא אמרתי לך את זה פעם, או למישהו אחר. נכנס הבית, אתה רואה את כל החדר, את כל הבית מלא כסף, וכתוב מתנה מהאלמוני. בסדר? אתה שמח. ונגיד שאתה נכנס הביתה ואתה רואה אין בית, נגיד אתה חוזר הביתה אתה רואה בכלל הכל עולה באש. לא, אתה מתקרב, אתה מתקרב בדרך הביתה, אתה רואה אשן, אמבולנסים, מכבי אש, מתקרב, רואה רק נשאר פיח. כן, עכשיו בחוויה יש לי חוויות מנוגדות. קודם כל אתה צריך להגיע למצב שאתה שווה, שאין אצלך הבדל בין החוויה הזאת לחוויה הזאת, זאת אומרת, מבחינתך, זה כאילו כמו, עוססתי את האצבע. זהו, רואה, עכשיו יש לך חוויה שונה. אוקיי.